שבת פרשת יתרו, אנחנו נדבר על פרשת יתרו, הדמוקרטיה הישראלית ויער יתיר. הפרשה שלנו נראה שההצעה של יתרו למנות שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, התקבלה על ידי משה רבנו בשמחה, והוא אכן ביצע את זה. כשאנחנו מסתכלים, ספר דברים, 40 שנה יותר מאוחר, שמשה רבנו מסכם לאחור את התקופה של 40 שנה במדבר, הוא מריחה אסה לבדי תחכם עשכם ורבכם, במנגינה של איכה, שהוא מסתכל אחורה ורואה שאותם אנשים שהוא מינה לא הלכו ברוח שלו ולא באמונה שלו, והיו ביניהם ראשי ישראל שהיו המרגלים, והדבר לא עבד כמו שהוא אולי ציפה יתרו. ובאמת גם השפת אמת וגם רב צדוק, שניהם מציינים את זה שבאמת ההצעה הייתה, ההצעה שאיתו הייתה הצעה טובה, כן? כמו שאומרים, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. ההצעה כהצעה ארגונית היא טובה. באמת אדם אחד לא יכול לעשות הכל, צריך לבזר סמכויות, צריך לתת אמון באנשים, הכל נכון. אבל תורה בגויים אל תאמין, כי בסוף היישום של כל רעיון טכני, כמו ביזור סמכויות, ההצעה שיתרו לחלק לבעלי תפקידים, ההצעה הזאת היא הצעה טובה, אבל היא תלויה במצב של העם, היא תלוית מצב. העם, אז עם ישראל יצא בדיוק ממצרים, עם של עבדים, מנטליות של גלות, כמו שדיברנו בפרשה שעברה, ולקחת את האנשים ולהפוך אותם למפקדים ולשרי, מאוד קשה, ולכן בסופו של דבר משה רבנו אמנם קיבל את ההצעה ולמבט לאחור, הוא מסתכל ואומר, זה לא הצליח. זאת אומרת, שיטה טובה, אבל היא, בעיתוי שלה היא לא הייתה מתאימה. ב-1964, יוסף וייץ, אחד מאנשי הציונות החילונית, יזם את נטיית יער יתיר, כדי לייצר פירוד בין ערביי חברון לבין הבדואים בדרום, מתוך תקווה שגם פעם יבואו לפה, לאזור הזה, יהודים. באותה שנה גם עשו את המוביל הארצי, עוד לפני ששת הימים, ורעיון ציוני נלהב, יער עם 4.5 מיליון עצים, יער הנטוע הכי גדול בארץ, משהו נפלא. ועכשיו, בט"ו בשבט האחרון, קרן קיימת תכננה לעשות נטיעות ביער, בקטע שהוא בתוך הקו הירוק, ובעקבות הפגנות ואיומים וממשלה שיש בה חברי כנסת ערבים, לא הצלחנו לבצע את המשימה הציונית הפשוטה של התת עצים בט"ו בשבט. אנחנו רואים שהדמוקרטיה היא גם כן שיטה, היא שיטה אולי טובה, אבל כמו שהיא נראית עכשיו, שבה אפשר בעזרת רוב ערבי, או רוב שמושג בעזרת ערבים, לקבוע את אופייה של הציונות, אופייה של המדינה היהודית, אופיו של הגאולה שאנחנו בתוכה, זה דבר שלא מתקבל על הדעת. אנחנו צריכים עכשיו להבין ששיטה כשיטה, היא לא שיטה רעה, אבל כרגע, כמו שהיא נראה ממוצאת עכשיו, וזה לא משנה אם זה ימין או שמאל, כאשר אנחנו הולכים למציאות שהדמוקרטיה היא כלי שהורס את המפעל הציוני, מקלקל אותו, זה לא משנה אם זה מערכת המשפט, או הערבים, או סיבות אחרות. הדמוקרטיה היא כלי אמצעי, שבעזרתו אפשר ליישם מדינה יציבה. כרגע, את המדינה שלנו, את המפעל הציוני, עוצרים רעיונות שלא מתחילים להתקרב לרעיונות של יוסף וייץ, או של אלה שעשו את המוביל הארצי, או של בן גוריון. אני בטוח שבן גוריון היה בא עכשיו, יוצא מקברו ובא לנטיעות ביער יתיר. שבת שלום.